יש לנו מסר מאוטיסט בשם איתן, וכאן הוא מדבר במסר הזה על אלו ששולטים גבוה בשפיץ, וגם על כל העניין מה שקרה בשביעי לאוקטובר. מסר מעניין ומרתק. והנה המסר. אנחנו נכנסים למלחמה הכי קשה שהייתה אי פעם בכל העולם. זה לא רק ארץ ישראל נגד כל מיני ארצות אחרות, או ערבים נגד יהודים, אלא זה כל העולם נגד כל העולם. תבינו את זה טוב טוב. זה כל העולם נגד כל העולם. מצב כזה אף פעם לא היה מאז שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון ואת אשתו. יחד עם זה צריכים להבין שיש קבוצה גדולה מאוד של רשעים שרוב מהמנהיגים שלהם הם גויים, אבל ישנם גם יהודים, כביכול יהודים, בתוך הקבוצה הזאת. כל הקבוצה הזו הם עשירים ביותר בעולם ושולטים לגמרי על רוב הכלכלה של העולם. יש להם גם את רוב הכסף בעולם שהם שולטים עליו. הרבה מאוד מדינות תחת השלטון שלהם כבר. שוב, זו קבוצה של רשעים שמנהיגים את כל העולם עם הכסף שלהם ושולטים בכל העולם, ורוב המדינות תחת השלטון שלהם כבר. יש להם שליטה טוטלית על כלי מלחמה הכי חדישים ביותר שבדור שלנו. חוץ מזה, הם לא מאמינים בוודאי בקדוש ברוך הוא, אלא אך ורק בשטן עצמו. גם השטן בעצמו בטוח שהוא משהו טוב, כי הרי הקדוש ברוך הוא ברא אותו כדי לשכנע. אבל מה שהוא עשה הוא קודם כל שכנע את אדם וחווה, ואחרי זה את כל היצירות בעולם. זאת אומרת, את כל בני האדם שהשם יתברך ברא, יצר, הוא כל הזמן משכנע אותם איך לחיות בעולם הזה עם המון עושר כלכלי, ויחד עם זה לתת לכל היצירים שלהם להביא להם הנאות אסורות. בעניין המצב בעולם, אומר איתן, המצב עכשיו קריטי, כי הרשעים שולטים כבר בכל העולם, כולל בישראל. ממשלה של ישראל היא קבוצה של טמבלים, ומי שמנהל את כל זה ומכוון אותם זה הרשעים, שהם המנהיגים של הסדר עולמי חדש, או גם קוראים להם האילומינטי. ואוי למי שהולך נגדם בעולם הזה. אתם מבינים מה אומר פה? מי ששולט במדינת ישראל הם הרשעים שקוראים להם סדר עולמי חדש או האילומינטי. ומי שהולך נגדם בעולם הזה, אוי ואבוי. והם רוצים שארץ ישראל תהיה תחת השלטון שלהם לגמרי, כי הם יודעים שהקדוש ברוך הוא הכל יכול, אבל הם מאמינים שאם הם יחסלו את כל היהודים חס ושלום, או יהפכו אותם לגויים חס ושלום, אז לא יהיה לקדוש ברוך הוא כוח להילחם נגדם. וזה שקר גמור. הם פשוט לא מבינים שזה לא יכול להיות מצב כזה. הם מאמינים שאם הם יוכלו להשתלט על ארץ ישראל לגמרי ולהפוך את הדת של האוכלוסייה ואמונה בשטן עצמו, עם אח שמו וזכרו, אז הם בעצם יוכלו לשלוט על כל העולם כולו. זה מה שהם חושבים. שאם הם יכולים להשתלט על ארץ ישראל לגמרי, אז הם יוכלו להפוך את כולם לאלה שמאמינים בשטן, עם אח שמו. כל מה שאסור בדת היהודית זה מותר אצלהם. כל מה שאסור אצלנו, אצלהם זה מותר. ואפילו רצוי, אפילו רצוי בעיניים של השטן, עם אח שמו וזכרו. תבינו שרק עם ישראל קיבל את התורה, את תורת משה. אם כל היהודים היו שומרים מצוות ומשתדלים מאוד לעשות את רצון השם בשלמות, אז יכול להיות שעם ישראל היו גומרים את הרשעים בקלי קלות. אבל בגלל העבירות הרבות של עם ישראל, השם נותן לרשעים רשות לעשות רע לעם ישראל. בגלל העבירות הרבות של עם ישראל, השם נותן לרשעים רשות לעשות רע לעם ישראל. עד שעם ישראל יתאושש ויבין שאין עוד מלבדו, שהקדוש ברוך הוא ורק הקדוש ברוך הוא הכל יכול. כל הצדיקים כמו אברהם אבינו, כמו יצחק אבינו, כמו יעקב אבינו, וכל אלה שיצאו מצדיקים גדולים, ניסו עם עזרת השם לעלות את עם ישראל מעלה. מעלה. ובאמת היהודים הקודמים היו הרבה יותר עם הקדוש ברוך הוא ועם תורתו, יותר מהדור שלנו. אנחנו המסכנים, לא כולם, אבל הרבה יהודים ממשיכים לעשות עבירות קשות, ולכן לרשעים הגויים האלו יש רשות מן השמיים לעשות לעם ישראל רע. תבינו את זה טוב טוב. זה תלוי בעבירות שלנו.
בגלל עבירות שלנו, השם נותן לגויים, לרשעים, רשות מן השמיים לעשות רע לעם ישראל. תבינו טוב, אני עוצרת לכמה רגעים. תבינו טוב מה הוא אומר כאן ואיך הכל עובד. כי המון אנשים כל הזמן שואלים איך ייתכן שזה ככה ואיך ייתכן שזה ככה. אבל התשובה שהכל תלוי בעבירות של עם ישראל. אם יש עבירות, אז יש לרשעים רשות לעשות רע לעם ישראל. כי בעולם הזה יש יצר טוב ויש יצר רע. היצר הרע, אלו נשמות הסמכמם. אחר שיבוא משיח צדקנו, כבר לא יהיה רשעים. לא יהיה יצר רע, לא יהיה נשמות הסמכמם, לא יהיה סדר עולמי חדש, כי זה יהיה כבר סוף תיקון העולם הזה. נחזור למסר. עם ישראל, הגיע הזמן להחליט סופית איפה אתם רוצים להיות. אתם רוצים להיות עם הקדוש ברוך הוא ותורתו, שזה המפתח לנצח נצחים ולקודש שהקדוש ברוך הוא הביא לעולם הזה, או לא? אנחנו לא יכולים לברוח מהאחריות שיש לנו להיות דוגמה של בני אדם צדיקים ונשים צדקניות שחיים אך ורק לפי דרך תורת משה רבנו. אנחנו עם האהוב של הקדוש ברוך הוא. כשצעקנו נעשה ונשמע, הבטחנו לקדוש ברוך הוא שבאמת נעשה ונשמע. ויהודי שמתנער, מתנער מהבטחה זו, הוא מקלקל את עצמו ואת העתיד שלו, והוא ייעלם. איתן אומר, מדינת ישראל היא שקר, שקר גמור. יהודים שלא שומרים שבת הם רשעים. אם הם יודעים שהם צריכים לשמור שבת ודווקא לא שומרים שבת, אז הם כבר לא יהודים. אבל בכל אופן, אפילו עם כל זה, כל יהודי יכול לעשות תשובה. אבל הבעיה היא עכשיו שיש לנו את מדינת ישראל, שבהחלט היא לא ארץ ישראל. מי ששולט פה זה לרוב הלא מאמינים בקדוש ברוך הוא, אפילו שהרוב הם יהודים. המלחמה שהתחילה עכשיו, השם עשה אותה כדי שאולי תהיה אפשרות להחזיר לפחות חלק של עם ישראל בתשובה. שוב, משפט חשוב מאוד. אין סתם. השם עושה את הכל. ובעקבות המלחמה הזו המון חזרו בתשובה. ולכן השם עשה אותה כדי שאולי תהיה אפשרות לאחרים לחזור בתשובה. ממשיך ואומר, התוכניות של הרשעים זה להשתלט על ארץ ישראל ולהפוך אותה למרכז של עבודה זרה. תבינו את זה טוב טוב. להפוך את ארץ ישראל למרכז של עבודה זרה. ועם ישראל חייב להילחם נגד זה. ולא רק בשביל להציל את החיים של יהודים אחרים, אלא גם לא לשכוח שאם הלוחמים מצליחים להרוג את רוב הערבים ולסלק אותם מארץ ישראל, אבל אם היהודים האלה, החיילים האמיצים, לא עושים את זה לשם שמיים, לשם תורת משה, אז אין לזה תוכן. אין לזה שום תוכן. עם ישראל חייב להמשיך להגיד שוב ושוב, נעשה ונשמע. עם ישראל חייב לחיות לפי תורת משה. עם ישראל חייב להאמין עם כל הלב שהקדוש ברוך הוא ברא את הכל. לא רק את הבן אדם, אלא את הכל. ואם אנחנו לא חיים בקדושה, ואפשר לחיות בקדושה רק אם היהודים לומדים את התורה שקיבלנו בהר סיני, כי רק מהתורה אפשר לדעת איך לחיות נכון. ואנחנו צריכים גם לבנות בית, שכל בני הבית יחיו לפי התורה, לפי רצון השם, וכל אב בית, אפילו אם הוא לא תלמיד חכם גדול, חייב ללמוד כל יום משהו מהתורה או מספרים קדושים שמבוססים על תורת השם. ומי שהצד הגס שלו, הצד החייתי שלו יותר תופס אותו, אז אדם כזה יכול להילחם נגד היצר הרע שלו. הוא יכול להילחם נגד היצר הרע. כדי להגיע לרמת קדושה מאוד גבוהה, צריך רק לרצות. מי שרוצה להגיע לרמת קדושה מאוד גבוהה, צריך רצון. וכל אלה שחושבים שחיים כאלה משעממים, אני רק יכול לומר שחיים אלה הרבה יותר מעניינים והרבה יותר נעימים מכל הדברים האסורים שקיימים בעולם הזה. גם הילדים שיוצאים מהבתים הקדושים האלה, יש להם אהבת השם וממשיכים את המסורת הזו, מסורת לנצח. עם ישראל, הקדוש ברוך הוא נותן לנו עוד אפשרות לקבל את האמת, שזה הקדוש ברוך הוא, ולחיות את האמת שזה התורה של הקדוש ברוך הוא. ואם עושים את זה, מי שעושה מצוות וחיים לפי התורה, מי שמאמין ובאמת אוהב את הקדוש ברוך הוא ותורתו ואת התורה שלו, ישרדו
כולם בקלות, והרשעים ייעלמו מהמציאות בכלל לגמרי. מי שעושה את הדברים האלו, ישרוד. בעניין מה שקרה בשביעי לאוקטובר, זה היה אסון גדול מאוד, ויותר מ-200 יהודים, גם זקנים, גם צעירים, גם ילדים ותינוקות, לקחו אותם הרשעים הערבים ועשו על הרבה מהם דברים איומים, שאני אפילו לא רוצה לתאר את זה במילים. הם יותר גרועים מחיות, הם יותר דומים לנחש, וגם הנחש לא כל כך מגעיל בהתנהגותו. זה פשוט הרס גדול של החיים של היהודים האלה, המסכנים שתפסו אותם בשבי. אפילו חיות לא מגיעות לרמה כל כך שפלה כזו. אבל עם ישראל, אנחנו אשמים. גם אנחנו עושים דברים שממש אסורים לגמרי לפי התורה. בגלל זה השטן קיבל רשות. בגלל שאנחנו עושים דברים לא טובים, ממש אסורים, בגלל זה השטן קיבל רשות. הגויים, השם ימחוק אותם. את כל אלה שעושים עבירות כאלה, השם ימחוק אותם. יש יהודים של הדור הזה שעזבו את התורה ועושים כל מיני דברים אסורים. הם עזבו את התורה ועושים דברים אסורים. ולכן אני לא אומר חס ושלום שאלה שסובלים בשבי עברו דברים מאוד קשים ועוברים עדיין דברים קשים בגלל העבירות שלהם דווקא. אלא הם משלמים את המחיר של כל עם ישראל. ויש להם גם עבירות מגלגולים קודמים. תבינו את זה טוב מה הוא אומר כאן. זה לא סתם שהשם בחר בהם, אלא יש להם גם עבירות מגלגולים קודמים. אבל למה עכשיו הם נאנשים? כי זה הדור האחרון, וזה התיקון שלהם, וגם של עם ישראל. ותבינו את זה טוב טוב. ממשיך ואומר, הרבה מהילדים שלנו גדלים בבתים ללא אוכל כשר, בלי אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא בכלל. הרבה זוגות חיים ללא חתונה ומביאים ככה ילדים לעולם, ואפילו לא חושבים שזה משהו לא טוב. הם חושבים שזה בסדר. העולם היהודי נהיה מלא כיוונים שלא לפי תורת משה. לא כיוונים כשרים, ולכן לדור שלנו, הדור הזה ממש עקום. עם ישראל, הגיע הזמן לעשות תשובה מלאה, ללמד את הילדים שלנו מה זה באמת להיות יהודי, ולא רק להיות קיבוצניק וללכת לצבא, לצבא הגנה לישראל ולמות שמה, אלא לחיות חיים נאמנים לגמרי לקדוש ברוך הוא ולתורתו, שרק זה מביא לשמחה אמיתית ולהרגשה טובה. ולא רק להרגשה טובה, להרגשה גם מתוקה, שקשה לי אפילו להסביר כמה שזה טוב. ואז אם עושים את הדברים האלה, אז לא יהיה שום כוח בעולם שיוכל לחסל אותנו, ואנחנו אז נקבל בעזרת השם את הנצח, נצחים לנצח. תבינו את זה טוב טוב. עד כאן המסר של איתן האוטיסט, ואני רק רוצה להוסיף שוב, המון אנשים לא מבינים מה קורה כאן, אבל תבינו טוב, יש תמיד את הפשט ואת הסוד. הפשט הוא זה שיש אנשים רעים ששולטים בעולם ועושים דברים רעים, והם שולטים גם במדינת ישראל. אבל הסוד הוא שבגלל העבירות של עם ישראל, השם נתן רשות לשטן, ננשמות הסמכמם, לעשות דברים רעים מאוד בדור שלנו, וגם מה שקרה בשביעי לאוקטובר. זה קשור לגלגולים קודמים שלהם, ומה שקרה איתם בגלגולים הקודמים. ולכן הדור הזה זה הדור האחרון, וזה התיקון של הדור הזה, וגם של עם ישראל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.